you want to know how I'm doing coffee, yeah? Okay, we're starting this. We are going to wash it. I'm sorry, but the kitchen is not cleaning. It's just because my sisters, they are very עצלנים. They don't want to wash anything. Okay. We wash it very well. I must say something. The photography, she's Eden. Okay, now we finish to clean it. Okay. After that, I'm sorry, like I told you, the kitchen is not clean, but like I said, put it here. And where is the mahbat? Here. Okay, now it's your favorite part. Come please. I will show you. We thought this. You see, this is buna. A good buna. It comes from Ethiopia. And then we put a water. After that, we put it in the gas. We will give it to water the top. In the meantime, תראה מה אתה גורם לי לעשות סטי, אני לא מאמינה. לצלם קפה, נו באמת. לא משעמם לי בחיים. אוקיי. בינתיים אנחנו לוקחים את המטחנה. אוקיי? אנחנו שמים פה קפה נטחן יום לפני. You see? אוקיי. או שבעצם אולי אני אעשה באותו זה. טוב, לא חשוב, אני אראה לך את התהליך של זה אחר כך. אני אעשה את הקפה שנטחן באותו יום. במידה ואין פולי קפה שנטחנו יום לפני, אז אנחנו טוחנים את הפולי קפה שתכף נראה. שיצאו עוד כמה דקות, אז בינתיים אנחנו טוחנים את אלה, כי אין לי גם הרבה זמן. אוקיי. בינתיים אנחנו טוחנים את הקפה עד שיפתחו של הקפה האלה. לא לצלם, תצלם פה תיגר? יופי, אל תצלם את זה כי אני נראית זוועה. אוקיי, בינתיים ננמיך את האש.
תמות שאני נרדמת מעיפה, בגלל זה לא מדברת הרבה. אוקיי, זה הקפה טחון. אוקיי. אוי, שכחתי מהדבר הכי חשוב. קומקום, מים רותחים עם קומקום. לא, רגע, הנה. עוד אותה מסיימת. אוקיי, אנחנו לא צריך... שותפים את הקומקום. הייתי צריכה לעשות את זה מההתחלה כדי שהמים ירתחו ואני מיד אשים את הקפה טחון, אבל שכחתי מזה. לא נורא, זה חשוב. זה ירתח כמה דקות. עכשיו, הנה הקטע שאתה הכי אוהב. זה הקפה, סליחה, פולי קפה. אחרי שירתחנו אותם במים, חיממנו אותם יותר נכון. אני חייבת יכול למעוך אותם כזה כדי להוציא להם את איך לומר, את הקליפות. אוקיי? אני עושה ככה. שם לב כמה קליפות יש לזה? כל הקליפות האלה חייבת להוציא אותם, אחרת זה לא יהיה טעים. אחרי שאני עושה את התהליך הזה, עדן עוד שנייה נרדמת, עדן הצלמית שלנו, סליחה, צלמת, צלמית. רגע, אחרי זה קפה, יאללה. אורלי, ילוש, באת לבקר אותי? דודה שרונה עושה קפה. לא להפגיע. אוקיי, אתה רואה שפחות קליפות יש? זה אומר שהקפה מוכן לצליח. לילוש, חיים, רגע, את מפריעה לי. והרגע הגדול הגיע. אוקיי? כמה דקות זה כבר ירתח. אני יכולה לצ'נצ'ור. חיים. אוקיי, אני מחכה שזה ירתח. וזה הקפה שלנו, שתכף הוא יהיה אחד הפולי קפה הטעימים. מה זה? אפילו לילוש רואה איך אני עושה. נו, צלמי אותה גם. לילוש, תגידי שלום אסתי. שלום. לילוש, מה זה? תסתכלי שם. שלום, תגידי לאסתי. Hello אסתי, how are you? אוקיי. כל המטרה של להוריד את הקליפות זה כדי שאחרי זה נוכל להריח את הקפה יותר טוב. אם לא מוצאים את הקליפות ולא שוטפים טוב את הפולי קפה, לא מריחים את הקפה טוב. זה הסיבה שצריך לשטוף טוב את הקפה ולהוריד מהם את הקליפות. נכון שזה תהליך של שנים. לא. הנה, דקה. הנה, נסיים פה. בינתיים המים רתחו.
אוקיי. יכול להתמקד רגע בתוך המקום בבקשה. תודה. ובינתיים אנחנו עדן לפה. שכחתי מזה. בואי לפה. אנחנו מוסיפים כף של קפה, כמו שאמרתי. כף וחצי. כי אבא שלי אוהב נורא חזק קפה. וואו. Amazing coffee. אוקיי. בינתיים לפה אנחנו לקפה. אפילו לידה שרוצה לאכול קפה. היא עושה ככה. חמודה. אוקיי. לא עליי, יש לי פצעים בפנים, נחסה. נו די. הנה עוד כמה דקות זה יהיה מוכן, לילו שאני חייבת להוריד אותה, כי זה מסוכן. סני? יכולה לבוא לקחת את קנטונית הזאת בבקשה. היא לא רוצה לרדת. אבא, הוא מוכן? די. אני עדיין עושה פה את הוידאו, שכחתי. Oh, darling. ליאל, בסדר. תקראי לאבא. הוא במקלחת עדיין? אני לא מאמינה. איזה יופי, תוכל להתמקד יותר קרוב, עדן? לא, תדאגי. איי, איזה יופי. איזה ריח. זהו, זה הקפה. ואחרי זה אני צריכה להראות לה. עכשיו אבא שלי יריח את זה. וזהו, נגמר הסיפור. ביי, חביב.